אז אנחנו בעצם בשיעור הקודם דיברנו על נפילה חופשית. בעצם פיתחנו עצמנו את הנוסחה, y שווה חצי gt בריבוע, שהנוסחה הזאת היא בעצם מקשרת לי בין גובה הנפילה לבין זמן הנפילה, כאשר זה נפילה חופשית, זאת אומרת שהתאוצה היא g. זאת אומרת שהנוסחה הזאת עוזרת לנו לחשב זמן נפילה לפי גובה או גובה לפי זמן נפילה, וזה רלוונטי בכל פעם שגוף זז למטה. גוף למטה לפי כוח הכבידה, שוב, אנחנו מזניחים את החיכוך, אבל ככה הדבר הזה מתקדם. מה שאני רוצה, שהיום אנחנו בעצם נפתח את זה ונדבר על מה קורה בתנועה שאנחנו נקרא לה שיגור אופקי. שיגור אופקי זה מצב שבו יש זריקה של גוף עם מהירות אופקית ללא מהירות אנכית. כלומר, לצורך העניין, אם אני עכשיו לוקח כדור, איזשהו תותח, ואני יורה ממנו כדור, ונניח שהוא נמצא כרגע על איזושהי גבעה, אז אני יורה אותו כביכול ימינה. אבל בפועל, אני יודע שהוא לא יזוז ימינה לפי הקו האדום, הוא יעשה את התנועה הזאת, היא התנועה של הקו הכחול. כי יש לו גם את המהירות האופקית, מצד שני, ברגע שהוא משוחרר מהתותח, אז כוח הכבידה מתחיל לפעול עליו, ולכן הוא גם מתחיל לרדת וליפול למטה. אז זה מה שאנחנו קוראים לו שיגור אופקי. אופקי זה כי אנחנו משגרים אותו אך ורק עם מהירות אופקית, ואין לו מהירות אנכית, אבל שוב, אנחנו מבינים שעם הזמן תתפתח לו מהירות אנכית. עכשיו, נניח לצורך העניין, ואני ככה זרקתי את זה גם בשיעור שעבר, אם אני לוקח שני גופים, נניח אפילו בצורה לחות, אותה צורה, אותו משקל, גוף אחד אני משחרר לנפילה חופשית, כלומר אני פשוט עוזב אותו, וגוף נוסף אני זורק אותו בשיגור אופקי, מאותו גובה. כלומר, בזמן שאני יורה את הכדור תותח הזה, קוראים אותי חלש. עכשיו יותר טוב? אוקיי. אז שוב, אני יורה את הכדור תותח הזה, עם מהירות מסוימת, ובאותו זמן אני לוקח עוד כדור תותח, ופשוט עוזב אותו, זורק אותו. והשאלה שלי, מי מהם יפגע ראשון ברצפה? אוקיי, תחשבו רגע על השאלה הזאת. שוב, אנחנו דיברנו על זה בשיעור הקודם, מי שזוכר מצוין, מי שלא שינסה לענות בעצמו. ככה תרשמו לי קצת תשובות בצ'אט, או מי שרוצה לענות דרך המיקרופון. נו, יש רעיונות? כן, יואב. אוקיי, אז הם יפגעו ברצפה באותו זמן. אוקיי. כי ראינו לפי הנוסחה שהגובה התחלתי שלהם הוא אותו גובה. והג'י הוא אותו ג'י, אז בעצם הזמן נפילה היא אותו דבר. אוקיי. אז באמת הזמן נפילה הוא אותו זמן נפילה, ואם אנחנו, התשובה של יואב היא נכונה, אם אנחנו רוצים להסביר את זה, אז אנחנו אומרים שבעצם יש לנו פה שתי תנועות. יש לנו תנועה אנכית ותנועה אופקית. אנחנו מסתכלים על כל אחת מהן בנפרד. בכיוון האופקי, אין כוחות שפועלים. שוב, אני מזניח את החיכוך, ולכן אין כוחות שפועלים. אם אין כוחות שפועלים, אנחנו מגדירים את בתור התמדה. התמדה זה מצב שבו אין שינוי במהירות, אין תאוצה. ולכן, בכיוון האופקי, הכל כרגיל. בכיוון האנכי, הכוח היחידי שפועל הוא כוח הכבידה. ולכן התאוצה היא תאוצה ג'י, והיא תהיה שווה בדיוק גם לגוף בנפילה חופשית. ושוב, אנחנו ראינו את זה גם בסרטון, רגע, אוקיי? ששוב, לקחנו פה דוגמה של גוף שנופל בצורה חופשית, גוף שנופל בזריקה אופקית, בשיגור אופקי, וראינו שבעצם אנחנו מסתכלים על ההתקדמות שלהם כלפי מטה, אנחנו רואים שמתקדמים בעצם באותו קצב. והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי בעצם זה עוזר, אומר לי, שאם אני עכשיו לוקח את השיגור האופקי הזה, ואני רוצה לחשב את הזמן נפילה, אני יכול פשוט להשתמש בנוסחה של חצי GT בריבוע, כי זה יהיה בדיוק אותה תאוצה. ולכן בעצם זה הסיבה שאנחנו פיתחנו בנוסחה הזאת. הנוסחה הזאת היא רלוונטית גם לשיגור אופקי, ואפילו גם שאנחנו נזרוק אותו כלפי מעלה.
אם אנחנו נספיק לדבר על זה היום, גם שאני זורק משהו כלפי מעלה, עדיין החצי GT בריבוע עוזרת לי לחשב את הזמן נפילה. אוקיי? אז אם אנחנו רוצים לראות עוד דוגמה לזה, שוב, דוגמה שאני בדרך כלל אוהב להראות בכיתה, אבל שוב, אין לנו קצת כיתה, אז סרטון, שבעצם מה שעשו, בנו איזשהו מכשיר, אני קצת רץ קדימה לבנייה של המכשיר, פחות מעניינת, ובעצם מה שהמכשיר הזה עושה, הוא יכול לשחרר במקביל גוף שהוא נזרק כלפי מטה, ובבת אחת גם זורק את הגוף בזריקה אנכית. אוקיי? זאת אומרת, הגוף מצד שמאל הוא בעצם ייפול בנפילה חופשית, הגוף מצד ימין יקבל דחיפה, אבל ימינה. כלומר, הוא יהיה שיגור אופקי. ועכשיו מה שאנחנו יכולים לראות בעצם איזה מהגופים יפגע ראשון ברצפה. ושוב, אנחנו רואים שבעצם הם נופלים בדיוק באותה רצפה. עכשיו שימו לב, אפילו הפגיעה השנייה שלהם היא עדיין באותו זמן. כלומר, התנועה שלהם למעלה ומטה היא בעצם זהה, כי הכוח היחידי שפועל, כמו שאמרתי, הוא כוח הכבידה. אז זה עוד איזושהי הוכחה לבוא ואיך הדבר הזה בא לידי ביטוי. שאלות לגבי שיגור אופקי? אוקיי. אז שוב, גם את התמונה הזאת אנחנו ראינו בכיתה ז', שאם אנחנו עוקבים אחרי התנועה של הכדור, אם אני מסתכל על ההתקדמות שלו כלפי מטה, אם אני כל פעם מסתכל על החלק התחתון של התפוח, של הכדור, אני רואה שבעצם המרחקים גדלים. אוקיי? אתם רואים שבעצם אני צריך להיות יותר ויותר רחוק. לעומת זאת, אם אני מסתכל על הצד השמאלי של הכדור הזה, אני רואה שהוא תמיד נמצא בדיוק באותו מקום. כלומר, בתנועה, אם אני מסתכל על תנועה אופקית, אתם רואים שזה תמיד יהיה על הפס, בתנועה אופקית, שוב, בהזנחה של כוח החיכוך, אנחנו מקבלים תאוצק אפס, ולכן המהירות היא מהירות קבועה. אז כשאנחנו מגדירים מהירות אופקית, אנחנו נגדיר את המהירות ההתחלתית בתור V0, כלומר V בזמן, בזמן, התנועה, בזמן השיגור, ואנחנו נגדיר שהמרחק שהגוף עובר במישור האופקי, כלומר בציר X, יהיה פשוט מהירות כפול זמן, כלומר V0 כפול T. אז תרשמו בבקשה גם את ההגדרה של V0, וגם את הנוסחה שעוזרת לכם לחשב מרחק אופקי. טוב, אני אעשה בדיקה נוספת של נוכחות לטובת כל המאחרים. ונראה, אני אצטרף. אוקיי, שוב, הנוסחה עצמה היא בעצם מדברת על זו נוסחה של מרחק, כן? אם המהירות היא מהירות קבועה, ואני רוצה לחשב מרחק, מרחק שווה למהירות כפול זמן. זה פשוט דרך שלי לתאר את הנוסחה בצורה של אותיות, בפיזיקה. הנוסחה הזאת היא בעצם אומרת לי שהתנועה היא במהירות קבועה, ולכן המרחק שעובר הגוף זה מהירות כפול זמן. נוסחה מאוד מאוד פשוטה. כלומר, בשיגור אופקי, התנועה האופקית היא דווקא התנועה הכי קלה שיש לנו. התנועה האנכית, או המרחק האנכי, אמרנו, בעצם אנחנו משתמשים פה בנפילה חופשית. כיוון שבעצם התנועה היא תנועה זהה לתנועה חופשית, אז שוב אנחנו יכולים להשתמש פה ב-y שווה לחצי gt בריבוע. אז אנחנו בעצם נסתכל על התנועה הזאת בשני כיוונים.
נחשב את התנועה האופקית ואת התנועה האנכית, כל אחת לפי הנוסחה שלה. יותר ברור לגבי הנוסחה עצמה? אוקיי. עכשיו, שימו לב, מה שאפשר לעשות, וזה פיתוח מתמטי שהוא קצת מורכב ולא צריך לגמרי לזכור אותו, אני בעצם יכול להשוות או למצוא איזשהו קשר בין המרחק האופקי למרחק האנכי. כלומר, אם אני אומר ש-x שווה ל-v אפס כפול t, אז אני יכול להגיד ש-t שווה ל-x חלקי v אפס. כן? חילקתי את שני האגפים ב-v אפס. ואז אני מציב את ה-t הזה בנוסחה השנייה. כלומר, y שווה לחצי gt בריבוע, אז אני מציב את כל הדבר הזה בתור t, אז זה t בריבוע. ואם אני פותח סוגריים ואני קצת מפשט את זה, אז אני מקבל את הנוסחה הזאת. עכשיו, הנוסחה הזאת, שימו לב, g הוא מספר קבוע, 9.8 לצורך העניין, ו-v0 בריבוע זה עדיין מספר. כלומר, יש לי פה איזשהו מספר, y שווה לאיזשהו מספר כפול x בריבוע. אז אם יש לי y שווה לאיזשהו מספר כפול x בריבוע, אז בעצם איך ייראה הגרף של הפונקציה הזאת? כן, קצת מתמטיקה עם מה שלמדתם. זה בעצם, זה פרבולה. כן? y שווה לאיזשהו מספר, איזשהו מקדם של x בריבוע, כן, אתם גם למדתם שבעצם יש פרבולה ישרה, פרבולה הפוכה, כל הדברים האלה. עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם זה איך הדבר הזה נראה שמתחילים קצת לשחק עם המספרים. אתם רואים כרגע את, את הגרף של, שאני מראה לכם כאן? שימו לב, מה שיש פה בגרף, בעצם אני יכול לבוא ולשלוט גם ב-G, וגם במהירות ההתחלתית. עכשיו שימו לב, אם המהירות ההתחלתית היא 1, אז ככה הרי הנפילה של הגוף. ימינה או שמאלה זה לא משנה. עכשיו, אם אני, ככל שאני מגביר את המהירות ההתחלתית, אתם רואים שהגוף נופל, אבל הוא עובר מרחק גדול יותר. זה עדיין פרבולה, אבל הפרבולה היא כאילו קצת יותר נפתחת. לעומת זאת, אם אני מגדיל את הכבידה, אם אני עכשיו נמצא על מקום שבו תוצאת כבידה היא גדולה יותר, אז הגוף ייפול הרבה יותר מהר. מצד שני, אם אני מקטין את הכבידה, כי אני אפשר להניח על הירח, 1.6, כמה שאני יכול להיות מדויק, אז אנחנו רואים שבעצם הנפילה היא הרבה יותר איטית. כלומר, שוב, הגוף נופל בצורה של פרבולה, ובעצם השני הדברים שמשפיעים על התנועה, זה תאוצת הכבידה והמהירות ההתחלתית שאני נותן לו. אוקיי? אז בואו נראה לזה דוגמה. אוקיי? בואו קחו איזשהו תרגיל קצר, כדור נזרק בשיגור אופקי, במהירות התחלתית של 20 מטר בשנייה, מגובה של 10 מטר. שאלה הראשונה, בתור התחלה, אנחנו צריכים לחשב לאחר זמן הכדור יפגע ברצפה. יש לכם שתי הנוסחאות, בואו תנסו עכשיו אתם לחשב כמה זמן ייקח לכדור לפגוע ברצפה. אני מזכיר לכם ששיגור אופקי, הזמן נפילה הוא שווה לנפילה חופשית. כלומר, עובדים אותה נוסחה. אז קדימה לחשב ולרשום את התשובות בצ'אט. אורי, תוכל לחזור הנתונים רק? נתונים, סליחה, שכחתי להחזיר למצגת. מורים את השאלה? כן, תודה. אוקיי. שוב, מהירות התחלתית היא 20 מטר לשנייה, הגובה הוא 10 מטר. יש שוב אופי זמן נפילה?
לא, לא, הפיתוח של הנוסחה זה לא, הוא לא, הוא לא נוסחה מבחינתנו. רק להראות לכם למה בעצם זה פרבולה. טוב, נראה תוך כדי, פשוט רואה ש... שוב, יש לי פה תלמידים חסרים, אם פה רק שגידו לי שאני לא ראיתי אותם, אז אני לא רואה פה את אביב, אלון, אסף, ליאור, ליאם, לירן, עמית, שחק ותמר. אוקיי, אז בואו נראה. אנחנו בעצם רוצים לחשב את זה שוב לפי הנוסחה של y שווה לחצי gt בריבוע. אז y שלנו הוא 10, הגובה ההתחלתי הוא 10, ה-g הוא שווה ל-9.8, אני מציב את כל הנתונים בנוסחה, מפשט אותה ומקבל בסופו של דבר ש-p שווה ל-1.42 שניות. אוקיי? אז זה החישוב של זמן נפילה בשיגור אופקי, זהה לזמן נפילה בנפילה חופשית. עכשיו השאלה השנייה והחדשה היא, מה המרחק, המרחק האופקי, שהכדור יעבור עד הפגיעה ברצפה? שוב, הנתון הקודם אומר לי שהזמן מרחק, הזמן נפילה היא 1.42 שניות, עכשיו השאלה היא מה המרחק שהוא יעבור בזמן הזה, המרחק האופקי. אוקיי, אז אם אנחנו רוצים לחשב מרחק, אז שוב, מרחק אופקי, אמרנו אפילו בני נוסחה של x שווה v0t. ה-v0 שלנו הוא 20 מטר לשנייה, ה-t חישבנו 1.42, ולכן המרחק שהוא יעבור הוא 28.4 מטר. אוקיי? אז שוב, בשיגור אופקי, כשאני רוצה לחשב שיגור אופקי, מה שאני עושה, אני מחשב את הזמן נפילה לפי נפילה חופשית, הנוסחה שראינו בשיעור הקודם, ואת המרחק האופקי, אני פשוט מציב את אותו T. ה-T הזה אומר לי כמה זמן ייקח עד שהגוף ייפול, ואת המרחק שהוא יעבור, זה פשוט המהירות האופקית כפול הזמן. נוסחה יחסית פשוטה, מאוד מאוד נוכל לעבוד איתה. שאלות לגבי התרגיל הזה? אוקיי. אז אני ממשיך. ועכשיו אני רוצה באמת שקצת יותר נתקדם ולדבר על תנועה שהיא תנועה בליסטית. תנועה בליסטית זה בעצם תנועה שאומרת שהגוף עכשיו הוא לא נזרק בצורה ישרה, אלא עם זווית. אומרים שיש לי פה את הגוף הזה, שהוא זז בצורה הזאת, ולכן גם כאן תהיה לנו תנועה שהיא תנועה של פרבולה, אבל הפעם הפרבולה היא קודם כל עולה ויורדת. והגוף עדיין זז ימינה, ושוב, אנחנו רוצים לחשב את המרחק שהגוף הזה יעבור עד שהוא יפגע ברצפה. כלומר, מה המרחק פה ב-X? וזה כמובן יהיה קצת יותר מורכב, ואנחנו נראה שזה לא יהיה יותר מדי מסובך. אז גם כאן אנחנו נפרק את התנועה לתנועה אנכית ותנועה אופקית. התנועה אופקית, שוב, היא תנועה מאוד מאוד פשוטה. אין כוחות, המהירות קבועה, אני עדיין נחשב אותה לפי X שווה V0. הבעיה עכשיו איך אני מחשב את T0. זאת אומרת, יש לנו בעצם תנועה אנכית. אם התנועה האנכית הייתה רק למטה, אז הייתי אומר ש-y שווה לחצי gt בריבוע. אם התנועה היא אנכית היא למעלה, אוקיי? תנסו עכשיו לדמיין, שוב, לפני שאני עובר פה לתנועה בליסטית, אם אני עכשיו מבצע תנועה אנכית כלפי מעלה, אך ורק כלפי מעלה, פשוט זורק גוף כלפי מעלה, איך תראה התנועה שלו? מה הוא יעשה? אוקיי, מישהו רוצה אולי במיקרופון שקצת נשמע אתכם? כן, מתן. שנייה, הגוף יעלה, ואחרי זה לנקודה מסוימת הוא יעצור, ואחרי זה יחזור. אוקיי, יפה. אז באמת התנועה היא תהיה של עלייה וירידה, ועכשיו אני שאלה נוספת. אני נותן לגוף מהירות מסוימת, כן? מהירות התחלתית, בגלל זה הוא עולה למעלה. מה קורה למהירות שלו בזמן העלייה?
ומה קורה למהירות שלו בזמן הירידה. אוקיי, אז בזמן העלייה המהירות קטנה, ובזמן הירידה המהירות גדלה. באיזה קצב היא קטנה וגדלה? באיזה קצב? תחשבו בעצם מי משפיע על זה. כן, מתן. 9.8. נכון מאוד. כאילו הג'י. הג'י, בעצם הג'י זה, זה מה שמשפיע. ולכן, כשהתנועה היא כלפי מעלה, אז יהיה לי תאוצה שלילית, כלומר, המהירות קטנה, בקצב של 9.8. ושהגוף ייפול למטה, אז המהירות תגדל, והיא תגדל גם בקצב של 9.8. בעצם אני עדיין יכול להשתמש בדיוק באותה נוסחה, אבל הפעם אני צריך לבוא וקצת לשנות או קצת לשחק, בעיקר את הסימנים עצמם. עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם זה עוד משוואה, משוואה שהיא מאוד מאוד, נראית בהתחלה מאוד מאוד מורכבת, אני לא אכנס פה עכשיו להוכחה שלה, אני בעיקר אראה את היישום שלה, בעצם זאת משוואה תנועה. זאת משוואה כוללת לגבי כל הגופים שזזים בכל מקום כזה או אחר, והמשוואה הזאת היא אומרת הדבר הזה. אני אעבור פה עכשיו מספר נעלם ונבין מה זה אומר. X זה המרחק שהגוף עובר אחרי זמן מסוים, אחרי זמן T. שוב, מרחק מודדים במטרים. אז X זה המרחק שהגוף עבר. X0 זו נקודת ההתחלה שלו. אם הוא התחיל, לא התחיל מגובה, מנקודת 0, אז אם התחיל מנניח מגובה אחר, אז אנחנו מגדירים את זה בתור הגובה או המרחק ההתחלתי. V0, אמרנו, זה המהירות ההתחלתית, זה ראינו את זה גם מקודם. T, הוא יהיה זמן התנועה, כלומר, כמה זמן לקוח לגוף הזה לזוז. A, זו התאוצה, שוב, תאוצה מודדים במטרים לשנייה, ו-T זה אותו T. בעצם אנחנו רואים פה שילוב של שתי הנוסחות, אתם רואים שיש לכם פה גם V0T, וגם חצי AT בריבוע, זה קצת דומה לחצי GT בריבוע, איך נראה איך הדבר הזה קורה. אז אנחנו עכשיו ניקח את הנוסחה הזאת ונפרק אותה לכמה מצבים. אם המהירות היא מהירות קבועה, בתנועה אופקית, המהירות קבועה, ולכן A שווה ל-0. אם A שווה ל-0, אז כל הדבר הזה מתאפס. אם אני לוקח נקודת הנחה שהנקודת ההתחלה שלי היא 0, אז גם הדבר הזה מתאפס, ולכן x שווה ל-v0t. ככה אני בעצם הגעתי לתנועה אופקית. אם יש לי נפילה חופשית, בנפילה חופשית המהירות ההתחלתית היא 0, ולכן הדבר הזה מתאפס. שוב, אם אני אאפס גם את הנקודת ההתחלה, אני בעצם נשאר עם חצי at בריבוע, שבנפילה חופשית אני גם יודע שה-a שלי, התאוצה שלי, שווה ל-g. אז גם מכאן הגעתי ל-y שווה לחצי gt בריבוע. עכשיו, בזריקה אנכית, אם אני זורק גוף בצורה אנכית, אז אני אשתמש בעצם בכל הנוסחה הזאת. כלומר, יהיה לי איזושהי נקודת גובה התחלתית, תכף נראה מה היא, יהיה לי מהירות התחלתית, ויהיה לי גם תאוצה. עכשיו, אם יש לי תאוצה, ובאופן כללי שאני זורק משהו כלפי מעלה, אז התאוצה היא כלפי מטה. כלומר, התאוצה היא תהיה מינוס חצי GT בריבוע. אז אם המהירות ההתחלתית היא כלפי מעלה בזריקה אנכית, ואנחנו תכף נראה לזה דוגמה ואיך משתמשים בזה, אז זו הנוסחה שאנחנו נשתמש בה. אוקיי? שאלות לגבי זה, שוב, אני לא נכנס פה עכשיו להוכחה של הנוסחה הזאת, כי זה משהו שנכנסים אליו רק בתיכון, אבל אנחנו תכף נראה לזה יישום. בתנועה אופקית, אין כוחות. כאשר אנחנו נמצאים במצב של אין כוחות, אז אנחנו בהתמדה. אם אנחנו בהתמדה, זה אומר שהתאוצה שווה לאפס. ולכן כל האיבר הימני, חצי AT בריבוע, מתאפס. עוד שאלות לגבי הנוסחה הזאת? כשזה כלפי מעלה, אז יש תאוצה, אבל התאוצה היא תאוצה שלילית. ולכן שמתי את זה בתור מינוס חצי GT בריבוע. זאת אומרת שהתאוצה היא כלפי מטה.
אוקיי? בוא נראה לזה דוגמה. כדור נזרק כלפי מעלה, אנחנו כרגע בזריקה אנכית כלפי מעלה. כדור נזרק במהירות של 2 מטר לשנייה, מבניין בגובה של 50 מטר. אוקיי? עכשיו, זה לא נפילה חופשית. יש פה זריקה. הכדור קודם כל זז למעלה, ואז למטה. והגובה ההתחלתי הוא 50 מטר. כמה זמן ייקח לכדור ליפול? אוקיי? ואני אומר, הנוסחה שאתם צריכים להשתמש בה, זה הנוסחה הזאת. תחשבו כל אחד המספרים, מה אתם מציבים, אתם בעצם רוצים למצוא את T. זאת אומרת שכל אחד המספרים האחרים אמור להיות נתון לכם. בואו קחו 2 דקות, נסו לפתור את השאלה הזאת בעצמכם, ואז אני אראה לכם את הפתרון. אוקיי, מסתדרים? יש כבר תשובות או שאתם עדיין מנסים לפתור? אוקיי. אוקיי, אז בואו ננסה לפתור את זה ביחד, פשוט לא נשאר לי עוד הרבה זמן, ואני קצת רוצה לדבר על המשימות לחופש, אז שימו לב. אני יכול להסתכל על השאלה הזאת עם 2 נקודות. אני יכול להגדיר את הנקודה התחלתית בתור 0, ואז הנקודת סיום תהיה מינוס 50. בעצם אני נופל למטה. אני יכול להגדיר את הנקודת סיום בתור 0, ואז הנקודת התחלה תהיה 50. בסופו של דבר זה לא משנה, אנחנו תכף נראה שזה מקזז את עצמו, אבל כן חשוב להגדיר מה הנקודת התחלה שלנו. ואז אם אני מציב את זה בנוסחה, נניח אני מציב את הנקודת התחלה, נניח אני אומר y0 שווה ל-0, ולכן ה-y הסופי יהיה מינוס 50. כן? מאוד חשוב להקפיד פה על מינוס, כי בעצם אני נופל למטה, אני בכיוון האנכי. אז y שלי יהיה מינוס 50, y0 יהיה 0, v0, הוא 2, אז יש לי פה 2, 2 t. G הוא כמובן 9.8, אז יש לי פה מינוס חצי כפול 9.8 כפול t בריבוע. אז לקחתי את הנוסחה הזאת והצבתי בה את כל המספרים. עכשיו אם אתם קצת מסדרים את הנוסחה הזאת בקצת מתמטיקה, בעצם אתם מקבלים 4.9 t בריבוע מינוס 2 t מינוס 50 שווה ל-0. בעצם קיבלתי פה משוואה ריבועית. וכדי לפתור משוואה ריבועית, אני מניח למדתם נוסחת שורשים? אוקיי. אז אני לוקח את המספרים האלה, מציב אותם בנוסחת שורשים, כן, לא לראות לכם פה את כל הפתרון, בסופו של דבר אני מקבל 2 t, אני מקבל t1 חיובי וt1 שלילי, t שלילי מתבטל, כי זמן לא יכול להיות זמן שלילי, ולכן הזמן שאני מקבל הוא באמת יהיה 3.4. אז מי שהגיע ל-3.4, זו תוצאה מאוד מאוד מדויקת,
ושוב, זה בעצם לבוא ולהראות לי מה קורה שאני מבצע זריקה שהיא אנכית כלפי מעלה. המתמטיקה קצת יותר מסובכת, אבל הנוסחה היא עדיין אותה נוסחה. כן, מתן, שאלה? שאלה. אבל אנחנו לקחנו את הכדור מגובה של 50 מטר, זרקנו אותו למעלה. כן. משני מטר לשנייה. למה השתמשת בזה השלילי? בתנועה שלילית? בתאוצה השלילית? כן. כי התאוצה היא נגד כיוון התנועה ההתחלתי. כן, אבל אחרי זה הופך להיות תאוצה חיובית. נכון, ועדיין אתה לוקח, אתה מתאר את שני התהליכים האלה בבת אחת. זה כאילו, זה יותר פשוט ממה שזה נראה. אם יש לי כאילו תאוצה אחת שלילית בכל המערכת, אז אני חייב להשתמש בנוסחה השלילית? לא, אני מגדיר, אני הגדרתי את הכיוון החיובי כלפי מעלה. עכשיו, גם בתנועה כלפי מעלה וגם בתנועה כלפי מטה, התאוצה היא תאוצה למטה. נכון? כן. אז אם התאוצה היא למטה, והכיוון החיובי הוא למעלה, אז כל משהו בכיוון השלילי, הוא בכיוון למטה, הוא צריך להיות שלילי. ולכן גם בתנועה כלפי מעלה וגם בתנועה כלפי מטה, התאוצה היא תאוצה שלילית. זה כאילו, זה קצת מוזר, אבל זה עושה לנו את החיים הרבה יותר קלים. אתה פשוט מגדיר כיוון אחד בתור כיוון חיובי, ואז התאוצה היא תאוצה שלילית. אוקיי, תודה. אוקיי? טוב, חבר'ה, אז שימו לב, אז מה שנעשה זה ככה. אני שולח לכם עכשיו משימה, המשימה הזאת היא בעיקר תהיה בשיגור אופקי. לא, זריקה אנכית זה קצת יותר מורכב, יש שם כמה תרגילים של שיגור אופקי, אתם עובדים לפי השתי הנוסחאות, שוב, או שאתם עונים על כל השאלות בקובץ וורד ומעלים את הקובץ, או שאתם עונים על זה על המחברת, ומצלמים את המחברת ומעלים את התמונות. זה משימה להיום, אני אשלח לכם אותה בקלאסרום. בנוסף, משימות לחופש, אז הקורס בגנטיקה, אתם ממשיכים להתקדם בו, אתם עושים אותו עד סוף החופש, סיימתם שם את כל המשימות, ואמרתי, אתם מקבלים ציון על כל משימה, סיימתם את המשימה, אתם יכולים לגשת אליה פעם נוספת, לתקן אותה, בסופו של דבר אפשר לקבל על זה, על הקורס הזה 100. רק פשוט צריך קצת להשקיע, וראיתי שרוב התלמידים באמת עשו את המשימה פעם נוספת, שיפרו את הציון, זה היה כל טוב ויפה. זה המשימה שלכם לחופש. המשימה בעבודות חקר, אז אמרתי, עד יום שבת, או יום שישי, כי יום שבת אני עובר על זה, לתקן את הרקע המדעי שלכם לפי ההערות שלי, אני עובר עליו, ואנחנו, ולאחר מכן, להתחיל לעבוד על התכנון חקר. אני רוצה, שוב, עד סוף החופש, אתם מגישים לי טיוטה של התכנון חקר, אני נותן הערות, אתם ממשיכים לתקן אותה, ואז כשאנחנו נחזור מהחופש, נוכל להתחיל לעשות את הניסויים, שוב, או שנעשה אותם בבית ספר, אם נחזור לבית ספר, או שתעשו אותם בבית, זה כמובן תלוי מה יהיה. בכל מקרה, אנחנו עדיין בקשר, הקבוצת וואטסאפ שלנו היא עדיין פעילה, אתם תרגישו יותר בנוח לשאול אותי, לדבר איתי, אני נשאר זמין גם במהלך החופש, לגבי כל שאלה שיש לכם לגבי העבודות, לגבי המשימות. חשוב שבאמת נמשיך להיות בקשר, ואחרי החופש נראה איך אנחנו מתקדמים משם. כן, איתן, יש לך שאלה? כן, עשיתי את כל המשימות וכאילו צלקתי בהכל, ונתת לי עדיין 89. למה זה, כאילו למה? בגנטיקה? כן. צריך להסתכל על זה. מי שיש לו בעיות עם הציון, שישלח לי הודעה פרטית ואני אעבור על זה, אני פשוט אסתכל על המשתמש לך ואני אראה מה קורה שם. אוקיי, תודה. חבר'ה, עוד שאלות? אז שיהיה לכם חג שמח, חופשה נעימה עד כמה שאפשר, ואנחנו נהיה בקשר, גם בחופש ובטח ובטח שאחריו. ביי, להתראות.